לפני 70 שנה. רגע, אבא, היא רוצה לצלם. זה מצלם. בסדר, מצלם. כן, אני יכול תוך כדי... די. בסדר. אתה עושה קפה? נפגשתי עם יהודה. יהודה... בבגדד, עד היהודה כנס ונעים. דרך אגב, זה באמת הוא היה נעים. באמת היה נעים. אני באתי באותו זמן אחרי שברחתי מהעיר שלי ורדפו אותי והזמין אותי בעיר העתיקה של בגדד. יש ליהודים בבגדד עיר עתיקה, מרכז מסחרי גדול, והם כשהתעשרו היהודים הם התפנו לבגדד הג'דידה, קראו לזה, אל-בטאוויין, לבגדד הג'דידה וכל מה שקשור בזה. בגדד החדשה. כן, החדשה. יהודה, הוא לא יודע למה קוראים לו גבאי. הסבא של הסבא שלו היה פעיל בבית כנסת, ומי שפעיל בבית כנסת הוא גובה מאלה שעולים לתורה, לכן קראו לו גבאי. שם יהודים קוראים לפי המקצוע חדד, אחד יש לו חדד, אחד מזרחי, אחד שרף ויש לו שם. יהודה למד בבית ספר יהודי בערמה גבוהה מאוד. שמש, ושם לומדים לא בערבית ולא בעברית, לומדים באנגלית. לכן יהודה ידע את האנגלית על בוריה. כל דבר בחברת חשמל הוא תרגם אותו. נכון, הספרות המקצועית. תרגם אותו. מערבית? לא, מאנגלית לעברית, תסלח לי. כל הפעולות של הגנרטורים שקנינו מגרמניה, וכל הטורבינות, וכל הדברים, הוא תרגם. אבל אני לא הנושא הזה שאני מדבר. אני מדבר על המפגש שלו. היה לו בבגדד שתי חברות, אחיות, נעים. יהודה היה לו חברות, שתיים, אחיות היו, יפות, והיו פעילים בתנועה. ויום אחד יהודה הזמין אותי לחוג שהוא היה מומחה להגנה, נשק. הוא היה סוגר עיניים, אני לא יודע מה, מפרק את האקדח, מרכיב אותו בחזרה. היה לנו מחסן לנשק של ההגנה, והוא ידע. במחתרת. המחתרת. חוץ מהאקדח, היה לנו, לא יודע אם אתה זוכר, היה לנו טומיגן. מה זה, צ'כי? טומיגן זה נשק שהביאו אותו מהגנה אלינו, אבל נשק אחר אנחנו קנינו בשוק השחור. והוא היה, לא יודע מה, לקחו אותו להגנה שבועיים, שלושה, אמרו לו אתה יכול להיות מדריך. עד כדי כך, תכף ומיד. והוא היה בא מבגדד הג'דידה על אופניים, חגורה אחורה ונשק בפנים, והולך לחוג בעיר העתיקה ילמד אותם נשק. היה לנו קבוצות של נשק. למה בדרך אופניים נפל והחגורה, התיק נפתח ופצצות כאן נזרקו. אבל הבזק
של הפצצות עטופות. היו בתוך... שקית. כן, שלא נראה, והוא לא ידע אחד, אז הוא לקח את זה ושם אותם בחזרה, והיה הולך בעיר העתיקה, היה לנו בחורים צעירים, בני 16, 17, 18, هذا كان نجاح وهذا كان حداد وهذا كان זה, אנשים בבגדד אל-עתיקה, היהודים היו עניים יחסית. בבגדד אל-ג'דידה ובטאווין היו יהודים בעלי השכלה. והוא היה בעל השכלה, הוא היה מצטיין בכיתה. מצטיין מאוד. אתה יודע, יום אחד אני פה באתי אליו, פה בבית הזה, רציתי שיפרסם לי פרסום באמריקה על נדל"ן. אני קניתי נדל"ן מאיזה יהודי פרסי, והוא מת ביהודי הפרסי. גם העורך דין הלך. גם העורך דין הלך, כן. ואני צריך לפרסם בעיתון באנגלית, בארצות הברית, אם יש לו מישהו שרוצה דירה. יורש. למה אני צריך לירוש אותו? אני קניתי את זה בהרבה כסף. יורש שלו? כן, ואז... את זוכרת את ה... איך קראו לעורך דין? סליחה, נזכרת. ניניו. ניניו, מי? הוא רזין שכן שלו, החייל הרג את עפו. ופה היה בקו לבן, ניניו. כן, העיקר באתי אל יהודה באותם ימים, כבר להיות חלש. אני באתי אליו, ואני יודע שהוא יודע אנגלית טוב, הוא יודע גם לנסח טוב. אמרתי לו, יהודה, אני רוצה לפרסם הודעה בעיתון עם כתבה, עם הפרסי הזה, יש לו שם מיוחד. اسمه اشتغل دعتك ما تقلقش לא חשוב, יסלחו לך. תשלחי לי את זה זה גם. שם מיוחד פרסי, עכשיו שכחתי את זה. אמרתי לו, אני רוצה לפרסם את ההודעה הזו ואני רוצה שתנסח לי. יואב, אני לא בעניינים עכשיו. אני כבר ידעתי מאז, לפני 15 שנה, יש סימנים של ציר. של? אמרתי לו, כן, ידעתי. יש כוח. כן, אמרתי לו, יהודה, אני הבנתי אותך. אני אעביר את זה למישהו אחר. סחטו לו לעמבר. אכן לעמבר. עמבר אמר לי, אני אשלח לך שקית דבש. ויש לו איזה בשיקגו, איזה עשיר אחד. יעבו, כתב לו, אבל זה עלה ל$8,000. ההודעה הזו עלה ל$8,000. כן. כן. אמרתי לו, קל לי, כן. טוב, העיקר, אמרתי לו, יהודה, לא חשוב. יש לי מישהו אחר, אני לא אטריח אותך. אבל אני רוצה להזמין אותך לאור יהודה. אני למה? יש איזו הרצאה ויש שתי בנות שאתה מכיר אותן מן בגדד, רוצים לראות אותך. שושנה הוא אשכנזי, נכון? שולה ודליה. אבל שתיים יפות, יש לו טעם. יהודה היה לו טעם. בטח יש לו טעם. על הכיפק. אם הוא בחר בטובה, שתדעי, יש לו טעם. העיקר הלכנו לאור יהודה והייתה הרצאה מעניינת. מה ראו אותו? נעים, אותו, מי זה נעים? לא ידעתי שזה קוראים לו נעים. באותם ימים. ואחד מהם הוא ראה אותה פה, הרי הוא היה בחיל האוויר. יהודה היה טייס נווד. היה יורה במכונת ירייה. אבל הוא רצה להיות טייס ורצה להיות נווד, סלח לי, בהתחלה, ואחר כך כשהוא כבר היה בגיל יותר מבוגר, אז אמרו לו ציר רשש,
بالعربي اسمه رشاش. رشاش אתה יודע מה זה? מכונת עירייה. כן. העיקר שמה באור יהודה נפגש עם שניים אלה בנות, שולה, אחד מהם כבר לא חיה, ודליה, כן, שניהם ביחד. אחר כך הלכנו למסעדה, נדמה לי שאכלנו דגים, הייתה ציביה איתי, אחותי. תשמע, הוא שם באור יהודה, אנחנו הלכנו פעם אחת, יש 2 תמונות שלו על הקיר. כן, יש לו 2 תמונות. 2 תמונות, אני בא למוזיאון שם, לא פתאום אותו, 2 תמונות שאני מכיר אותם מפה, אז אם הייתי מכיר אותם מפה, הייתי יודע שזה הוא. אבל... תמונה אחת שהוא נושא דגל כזה, ועוד תמונה שהוא קופץ שם על איזה חמור קפיצה. אבל היהודי הזה הוא לא רק היה ידען וחריף. רבותיי, אני לא יודע האדם הזה. הוא היה גם נגר. אני לא היה בבית ספר מקצועי. מה זה את הנגר? מאיפה אתה יודע לעשות דברים האלה נגר? נגר? הוא לא רק היה נגר, הוא גם ידע כל העבודות בבית. אני לא יודע לבשל ביצה. אני לא יודע. הוא יודע לחפש. כן, הוא היה תפרן, סופר. תפרן זה משהו אחר, אתה יודע. זה מילה אחרת. אבל הוא היה חייב. חייב. הייתי אומר לו, נעים, תגיד לי, מאיפה אתה יודע השתיים האלה? הייתי מת עליהם. נשארה לך בטריה, היה צריכים להתחיל ולא לסיים. אחד הוא פגש עד שתיגמר. נדמה לי במחנה בטייס. היא הייתה הוא ממש סטנדאפיסט. אחת הבנות. זה תחת חיל האוויר. הייתי נפגש איתה בטבריה בכנרת. הייתי נפגש איתה. אבל הוא ידע לסרוק. אני לא יודע מאיפה. רגע, שירון היה יפה. הוא היה לא. הייתה אחד יצירה ברוב. כן, נכון, סער, כן. בזה שאתה הולך עכשיו הנה, הוא היה חובב נשים. רע וטוב. התחיל ללכלך. כן, אבל הוא היה חובב נשים, לא היה. יש כאלה, אבל באופן ישיר. זאתי שמנה, זאתי רמזה, זאתי ככה, זאתי ככה. אחרי 70 שנה רבי הבשל. אחרי 70 שנה רבי הבשל. لا يفضل אבל זה שוויה. זוכר את שחורים ממנו. השולחן הזה. איך חושבים תהי? השולחן הזה הוא כבר...